תודה שאול, תודה לכולם. איזה כיף, כמה אנשים, לא מרגש. אז אני, כמיתר המסורת, אני באמת אתחיל בסליחה, סליחה כפולה, באמת אם אני אתרגש קצת במסורת, יכול וכנראה צריך לרגש, בטח בפעמים הראשונות, מה שנקרא, והוותיקות מספרות שמתי שזה מפסיק לרגש, זה כבר לא שווה. ושנית, סלחו לי אם אני אקריא מהדף, זה גם קצת פחות מרגש, וגם יש איזה צורך לדייק בקריאה, בעיקר שהזמן קצר, ובעיקר כשהעניין הוא קריאה. לענייננו, נוכל להסכים, אני מקווה, כי עוסק בספרות מתפגש לקרוא. ברמה הבסיסית ביותר, כמעט בכל שיעור, מתפגשים התלמידים והתלמידות לקרוא משהו. אך לא רק תלמידי ספרות מתבקשים לקרוא, האדם מתבקש לקרוא. האדם מצווה לקרוא, האדם נקרא לקרוא. כך לפחות בשלוש הדתות היוצאות מהמרחב הזה ושוות אליו. אבל ננסה לעמוד על מידותיה של הקריאה ועל זיקת האדם לקרוא. תוקפה של הקריאה בא מן האל. ישעיהו, אוגוסטינוס ומוחמד מצווים לקרוא על ידי כוחות אלוהים. על מוחמד מצווה זאת ג'יבריל, קרא בשם ריבונך, ולא, בסורה הידועה. ג'יבריל עוד ישוב ויופיע בהמשך אגב. על ישעיהו ואוגוסטינוס מצווים קולות שמימיים, מין מלאכים או ילדים. בישעיהו זהו הקול הקורא במדבר, קול אומר קרא. בבידויים לאוגוסטינוס זהו הקול הילדי, עם הקריאה מפורסמת שחוזרת פעמיים, תול הוא קרא, תול הוא קרא. מכאן שהאדם נקרא מרחב האמונה בשביל לקרוא, ונקרא לקרוא בשביל להיכנס אל מרחב האמונה. ובזמן שהוא נקרא על ידי האל, האדם מצווה לקרוא בשליחות האל. קרא בשם ריבונך, מצווה ג'יבריל המוחמד, כפי שאברהם, יצחק, משה ואחרים קראו בשם אדוני, שמו של אלוהים, הריבון, מתנוסס מעל הקריאה. הקריאה על האמונה והקריאה של האדם. קריאה זו היא קריאה של הכתוב, אולם גם קריאה שכותבת. הלא בבראשית ב' הופיעה קריאתו הראשונה של האדם, והיא הקריאה בשמות, כלומר מתן שם. ויהווה לאדם לראות מה יקרא לו, וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה הוא שמו, ויקרא האדם שמות. האדם נקרא על ידי האל, לקרוא לדברים בשם, לכנותם ולתת בהם שפה. כך הוא קורא ומזמין את הדברים. אך לא רק לדברים קורא האדם בשם, אלא גם להם, קרא בשם ריבונך. ומכאן מתברר פן נוסף של הקריאה בשם האל. הקריאה בשם האל היא קריאה בשמו הראוי של האל בשפת האדם, הלא היא שפת השמות. קריאה זו אינה בורת באופן ספונטני כמו קריאתו של האל בבראשית א', אלא מזמינה. קריאה זו היא קריאת היכרות, הכרה של השמות בשפת השמות. דרכה האדם מכיר את האל ומכיר לאל את עצמו. משמע, האדם נקרא לקרוא לאל בשמו, שמו שנקרא על ידי האדם. האדם קורא בשליחות האל, למען האל, למען קיומו של האל. כלומר, אם לעצור לרגע את רצף הקריאה, נוכל לומר כי האדם נקרא על ידי האל, בכדי לקרוא בשליחות האל, בשמו של האל שייתן לו האדם. זהו הסימן הראשון של המצווה המופנית כלפי העוסקים בקריאה. יחסם אל האלוהי, ואפילו חובתם אל האלוהי, וכך גם חובתם כלפי הדברים בעולם. אולם חובת הקריאה אינה רק הקריאה השקטה בשם האל, הקריאה היא גם דקלום, קריאה בקול, מה שאנחנו עושות פה בין היתר. ישעיהו, מוחמד ואוגוסטינוס קראו בשם האל, קראו אל מבקשיו וקראו למבקשיו. הקריאה היא ציטוט או חזרה על קריאתו של האלוהי באוזני האחרים, כפי שבעל קורא בתורה בקול, על מנת שכל יושבי בית הכנסת ישמעו, ככה לקורא לקרוא בקול על מנת שקריאתו תשמע. אם כן, לקריאה יש מעמד נבואי, מופנית לא רק לאל, אלא גם לשאר בני האדם. זוהי קריאתו של ג'יבריל, ובשמו העברי גבר או גבריאל, שילבש לכבודנו את נוצותיו של התרנגול. בזוהר הקדוש כתוב כי התרנגול, הנקרא גם גבר, קורא ונותן בלילה שישה קולות קוראים, על מנת להעיר את האדם. לסוגיה, אני ואומרי, עמדנו מהמול ומה תשמעו עליו בהמשך. כלומר, האדם כמלאך קורא.
אך בזאת לא נגמרות קריאותיו של אותו מלאך בלבוש תרנגול. שואל הזוהר, ומה יקרה? ומה קורה? ועונה, כל מעשה בני האדם. ממשיך, וכל מעשה בני העולם כותב בכל יום. ובלילה, לאחר שקורא כל הקריאות הללו, קורא כל מה שכתב ביום. קריאה בקול, קריאת מעשים וכתיבתם מתערבבות כאן ומתאחדות תחת קריאת התרנגול. לאחר שסיים לקרוא לבני האדם להתעורר, גבריאל קורא וכותב את מעשיהם, ואז קורא שוב את שכתב. ומשום כך, משום שקרא וכתב את מעשיהם, הוא גם קורא להם להתעורר. הקורא מתנבא על שאר בני האדם, משום שהוא קרא את שניהם, את שאר בני האדם. ולהפך, על הקורא את האדם, לקרוא את האדם. אך מה לנו בנותו תרנגול או מלאך? תאמרו, אנחנו בני אדם, לא לנו קריאות מן הסוג הזה. אך בזוהר, התוקף לקריאות התרנגול השונות ניתן, משום שהוא בעל התיק של החוכמה, וכסת הסופר במותניו. לא משום שהוא מלאך המלאך קורא, אלא מתוך היותו סופר. הקריאה לעורר את האדם, הקריאה את האדם, הן תפקידיו של האדם. נקודת מבטו של המלאך, שהיא נקודת המבט הפואטית, עליה אולי אחיו גם בהזדמנות אחרת, היא נקודת מבט הראויה לאדם. ננסה לסכם את מכלול מצוותיו, אולי קריאותיו של האדם הקורא. האדם הקורא נקרא אל האל בשם האל, ונותן וקורא שם לאל ולדברים בעולם. האדם הקורא קורא אל שאר בני האדם בכדי להזמינם. קורא לשאר בני האדם על מנת שישמעו. קורא לשאר בני האדם על מנת שיתעוררו. ותוך כדי, או משום כך, הוא קורא את שאר בני האדם. האדם הקורא נקרא. האדם הקורא קורא. וזו מצוותנו, אלו העוסקים בקריאה ואלו שכסת הסופר במותניהם, עלינו לקרוא ולהיקרא.